חבלי לידה כחבלי משיח. היום אנשים לא זורקים חבל להציל אותך. היום אנשים זורקים חבל כדי לתלות אותך. היום בן אדם אומר לך, אם אתה לא רגוע, בוא, יש לי מנה טובה בשבילך. אם אתה רוצה קצת להחזיר את החובות שלך, בוא אני אקח אותך לאיזה בטים, או לאיזה משחק, או לאיזה מועדון, או לאיזה שולחן, שם תוכל בשנייה לארגן את כל מה שחסר לך. ואם חסר לך, אתה לא רוצה אימורים, בוא אני אלווה לך. תחזיר לי עוד חודש, חודשיים, שנה, שנתיים. אל תדאג אחי, זה לא הרבה. כמה אתה צריך? 100,000? כל חודש תחזיר 10,000. אל תחזיר את כל 100,000. כמה? 4-5 חודשים? 50,000. זה, יהיה לך את 100 תחזיר. למה זה נקרא נשך? כי זה נחש. ברור. אתה יודע למה? כי כשאתה לוקח, אתה נרגע. ואחרי זה, הרי הנשיכה של הנחש, הקיצה של הנחש, באותו רגע, באותו רגע אתה מרגיש אותה? אתה בקטנה כזה. מה קורה לך כמה דקות? אם לא הגעת בזמן לבית חולים, נגמר הסיפור. ואני רוצה לומר לכם, שרוב האנשים שלקחו בריבית, הגיעו בסוף לבית חולים. הגיעו בסוף לחבל תלייה. הגיעו בסוף למצב שהילדים שלו אכלו אותה. היה לי איזה אחד תמה באילת, אמר לי, הרב, אני רוצה להגיד לך, אתה שמעתי את שירוש לך על הלוואות בריבית. אמרתי לו, נו. לא, לא שאני בא, אני, אתה יודע, אמרתי, לא, לא יודע. לא יודע, גם יש להם קול כזה עווה כזה פתאום. לא יודע, התקשר אליו, מחסוי. הלו, מה קורה? כן, מה קורה? מוטי? כן, מי זה? זה אבא. אבא, מה קורה? אבא, למה חסוי? למה הקול שלך נהיה עווה? לא, אבא, חשבתי שזה איזה קליינט, איזה מישהו של הרנטה של היום. לזה יש להם, לא יודע, יש להם עיוות בקול, לא יודע, כל אחד מהם נהיה לי פה השרוף. נשרפו לו המטרים. אתם, אני אומר לו, כן, מה? אומר לי, תדע לך שאני לקחתי כמה דברים מהשיעור שלך, ואני מלווה רק לחילונים. אמרתי לו, מה זה, וחילונים לא בני אדם? לא, יש דין בהלכה, נהיה לי פוסק הדור. יש דין בהלכה שחילוני הוא דינו כגוי. אמרתי לו, תקשיב צדיק, ייתכן בהלכה איתך. אבל מי ייתן, ילדיך החילונים יזדקקו להלוות ויקבלו ב-20% אמן. תגיד אמן. למה אתה עושה ככה? אמרתי לו, אם מותר להלוות לחילוני, ודינו של חילוני הוא דינו של גוי, אז מה הבעיה לתת לבן שלך שהוא גוי? מה הקשר הבן שלי? הרב, הבן שלי בן 4, אל תאכל את זה. אמרתי לו, אתה תראה מה זה, אתה לא רוצה לבן שלך שיקח בריבית. אבל אתה נותן להרבה הורים חילונים הלוואה בריבית, שיש להם בנים בני 4 ואולי טיפה יותר או פחות. אתה לא מתבייש? הרי אמר הלל הזקן, אל תעשה לחברך מה ששנו עליך. וכל התורה עומדת על המשפט הזה. היית רוצה שימחרו לבן שלך סמים? היית רוצה שהוא יקבל סקית עם איזה כמה עלים ירוקים? היית רוצה אותו עם איזה מנה? עם איזה קרק, קריסטל וכל השמות של השתייה של טמפו? איך אבל הרב, אתה יודע מה עושה החומר? יש לי חומר טוב! אמרתי, גם לי יש חומר טוב, בוא תשמע. מהחומר שלי לומדים להיות בני אדם, לצאת מהמצבים הכי קשים בעולם. מהחומר שלך אולי היום בלילה ייצאו. מחר בבוקר לא ידעו איך לקום מהחומר שלך. כל מי שנוגע בסמים יודע, הלילה זה אולי משחרר אותי, אבל בבוקר זה תופס אותי עוד יותר מלפני שנגעתי. ואתה עושה רע לחבר שלך. הרי מה המטרה באמת? אם אתה באמת רוצה לעזור לו, תן לו מתנה. אתה מוכר לו. למה? כי אתה סוחר מנוול. שאתמול קנית ב-40, מכרת ב-150. ואתה בא לי באצטלה של אני איש חסד. רק חסר על המצבה שלך, יכתבו, ריפא את עם ישראל. יא כלב. נכון, כפרה עליך. וואלה, באמא, אתה סוחר לא תהיה.
טוב שזה מצולם, תאמין לי.